את המצלמה, הבאת. למה המצלמה כזאת ישנה, אבל... טוב שלא הבאת את המצלמות עם הווילון שמרזים את הראש עם האש. איזה מצלמה הזאת? אולימפיק. אולימפוס, מאמי. מה זה אולימפיק? נראה לי, את צריכה ספיישל אולימפיק, את. האמת שזה מצחיק שמצלמת אותי, כי אני לא מזמן סבלתי מצלם פפראצי שהטיל את אימתו על כל תל אביב. קראו לו צחי בוכריס, אתם בטח שמעתם עליו כמישהו מכונה צחי המטריקס. אותו בוכריס היה צלם שהצליח מאוד בהוליווד, עשה הרבה מאוד כסף, והחליט לחזור חזרה לארץ וללמד את כל שאר צלמי הפפראצי איך עושים פפראצי. עכשיו, אנחנו תמיד נהנינו נורא להבריח צלמי פפראצי. הרי זה קוקסידלים כאלה, אתה רוצה להם בשנייה? אתה יודע נאור, מתאימה לך פה זג שוכה. כן, ראית איך ברח? זה ילד. אבל אותו בוכריס היה סיפור אחר. הוא היה דן שלוש בקראטה. ואחרי שהוא כיסם והרג מכות את המאבטחים של סאסי גואטה, איזה זמר מזרחי הצ'אט שחשב שהוא גיבור, אף אחד לא התעסק עם בוכריס. כולם פחדו ממנו, פתאום כל האומנים היו בעניין שלו. בוכריס! צלם אחי, צלם! בוכריס! בוכריס, אוהבים אותך בוכריס. וגם אני לא התעסקתי איתו. לא יכולתי לדעת שאותו בוכריס הולך לשנות את חיי. שהמאון והמון את החובות שוטפים בקצב ומבנים את הפורית היום. כל הפינות הן תחנות לכל מי שבדידות ועצב לא משאירים, לא בפנים שום מקום. לא נרדמת אל אביב, נלחמת אל אביב. Step your ass up, what you wanna do? And get your ass knocked down, what you wanna do? Get ready, what you wanna do? 3-6 Mafia, Mafia. What's Let's up? Go, yeah. We ain't playing it's going down. It's going down. טוב, נאור, נראה לי זה עבוד, אני מזמינה חשבון. אל תהיו מגילים, תשארו אותי אותי פנו. נאור, אנחנו כבר שבועיים באים לפה, מחכים מ-12 עד 3 לאיזה בחורה שלא קיימת. כנראה עברה פה באופן חד פעמי. היא לא עברה באופן חד פעמי, אני אומר לך, דיברתי עם הבעלים, יושב פה קבוע. בסדר, אז חכה לה לבד, נמאס, רוצים לחזור לקפה שלנו. איי, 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 איי. וואי, אחי, איזה קטע זאתי. די. יואו, היא באמת נראית מיוחדת. אני אמרתי לך. כן, היא גם לא מוכרת, כאילו מכוכב אחר. יאללה, נו, תתחיל את הכבר, נו, זה כמו שמירה בצבא השבועיים האלה. אתה מוזמן לך מתי שבא לך, חרה. יאללה, לך אליה, נאור, היא נראית לי בעניין. כן? כן, כן, גם לי יש הרגשה טובה. תודה, אחי. מה? לך. כן? נאור. יש שימור? אין לו סיכוי. לא רואה אותו ממטר. זה הטיפוס שלה. אפשר רגע להפריע לכם, בנות? היי, נעים מאוד, נאור? דריה. דריה. ליטל. ענת. נעים מאוד. אני יכול רגע לדבר פתיחות, דריה? מומלץ. את רואה את החברות מסכנים הזאת שיושבת שם? יש לי בעניין פה, במשך שבועיים אני יושב איתם יום-יום, כולל שעה קדימה, כולל שעה אחורה, רק בשביל לבוא לפה ולהגיד לכם מה שלא הספקתי לפני שבועיים. אוקיי, אז מה רצית להגיד לי לפני שבועיים? בגדול זה היה איזה משפט שקשור לזה שאת בחורה הכי יפה ומיוחדת שראיתי כל החיים שלי. וואו. וואו, וואו. אבל עכשיו, אחרי שעברו שבועיים, אמרתי, אני פשוט אבקש את הטלפון ונסה לגמור עם זה. אוקיי. סחתן על הכנות, אבל באמת חבל על המאמץ. מה, חבר? לא, יותר גרוע. יותר גרוע מחבר? כלל, יש לי איזה כלל. איזה כלל? אני לא יצאתי מפורסמים. מה את אומרת? מה, יש איזה מפורסם שהשאיר צלקות? לא, ממש לא. אז למה לא? ללכת יד ביד עם החבר ושאיזה צלם פפראצי יצלם אותנו, זה לא בדיוק הקטע שלי. איזה יד ביד? כולה רוצה דייט. כבר הגעת ליד ביד, דריה, מה קורה איתך? למה הוא מבלבל את המוח? נראה לי הולך לו. יאללה, נאור ציון, עזוב, זה לא הולך. נאור ציון? הבנתי את הראש, אוקיי, הבנתי. בוא נעשה דבר כזה. תני לי דייט אחד עם בת צלם פפראצי, לא משנה מה קורה בינינו, פשוט קמה והולכת. נו יאללה, דריה, זרמי איתו. נראה לי באמת חיכה שבועיים. מעריך את זה, ענת. יפה לך, זכרת את השם. ברור שאני אזכור, מה, אני רוצה אתכם בצד שלי, לא ליטל. גם החברות שלך חמודות. מה את מדברת? לג'ינג'י צריך לדפוק כיסא בראש. נו, דריה, אנשים טובים פה עזרו לי שבועיים, לפחות בשבילם. טוב, יאללה.
אבל תזכור, פפרצי אחד ואני בחוץ. זה הדיל. תרשום, תרשום. טוב! בן זונה? עיתונאים, צלמים, את פרס הצלם המצטיין של השנה אני רוצה להעניק לצלם שהציל את כבודה מהאבוד של כל צלמי הפפרצי בתל אביב. הוא עשה זאת לא רק בארץ אלא בכל העולם. צלם שמלבד יכולותיו המדהימות להפיק פרמים מדויקים וסקופים יוצאי דופן, החזיר את כל האומנים שהיו עם האף למעלה חזרה לקרקע ולמציאות. צלם שהוא אגדה בעיר הזאת. גבירותיי ורבותיי, צחי בוכריס. צחי, אתה מביא גאווה לעיתונות בישראל. ברק, לא רוצה לזרור לך מלך על הפצעים? ולדעתי, אתה היית צריך לקבל את הפרס. השתגעת לגמרי. איך אתה מבטיח לדבר כזה שאתה יודע שבוכריס מצלם כל מפורסם שזז? אה, תהי רגוע, אני הולך לדבר איתו. עם מי אתה הולך לדבר? עם בוכריס. אתה הולך לספר לו על זה? אני לא הולך לספר, אני לא אשתף. אני אגיד לו שיש איזה בחורה מאוד מיוחדת, שזה צריך כמה דייטים בלי פפרצי, ותמורת זה, אני אתן לו מידע פנים איפה נינת משתזפת. מאיפה אתה יודע איפה נינת משתזפת? אתה ילד, פלוטו מנקל את הבית. לא יאומן, איזה סמרטוטים נהייתם. כאילו כולכם נהייתם לקקנים שלו. שום לקקנים, דפי, הבחורה רוצה דייט בלי פפרצי, תקבל דייט בלי פפרצי, אני אכבד את זה. אז אתה הולך ומספר לו על זה? כמה חרא אתה יכול להיות? סוף כל סוף מישהו שם לב לזה. שם לב למה? שיש פה עוד חרה, נמאס להיות היחידי. עודק שלי, אתה מצב תמידי של חרה, אני מדי פעם אביא מובים כאלה. תגיד נאור, מה אמרת לה כדי שהיא תביא לך את הטלפון? כן, רק לך אני אספר, דדי, רק לך. אני אומרת, תעשה איתה כמה דייטים במקום שהוא לא מכיר, כי הוא יהרוס לך הכל. חבר'ה, תהיו רגועים, אתם שוכחים שאתם מדברים פה עם בוגר קורס למסע ומתן ומצע מתקדם. אני יודע בדיוק מה אני צריך לתת לבוכריס כדי שהוא ייתן לי מה שצריך חזרה. משהו לשתות? תהיה רגוע. מה קורה, בוכריס? מה אתה רוצה? אני יכול לדבר איתך שנייה? דבר. קודם כל, אני מצטער שאני מפריע לך באמצע האימון וכל זה, אתה יודע, אני לא... יאללה, דבר, דבר. פשוט הכרתי איזה מישהי חדשה, ונראה לי שהיא קצת ביישנית וכל זה, אז נראה לי ש... ביישנית? כן, נכבאת על הכלים כזה, אתה יודע, לא אוהבת פלאשים. כולם יודעים שאתה פפרצי מספר אחת בארץ וכל זה, ואני אשבע לך שבכל מקרה של מישהי אחרת לא הייתי עושה את זה, בוכריס, אבל נראה לי שעם הבחורה הספציפית הזאת, אני צריך איזה 3-4 דייטים אם אפשר ככה, בלי מצלמות. פשוט אני רוצה לדעת לאן אפשר להתקדם איתה. מוצאת חן בעיניך, אה? באמת בחורה ביישנית כזאת, אתה יודע, איכותית. ולמה שאני אעשה דבר כזה בשבילך? כי גם אני מכיר כל מיני מפורסמים שאתה לא יודע עליהם דברים, ואין לי בעיה מדי פעם להלשין קצת צריך. לא יאמן, גם אתה נהיית מלשן. ווין ווין בוכריס, אתה מרוויח, אני מרוויח. יאללה, יפרס, יש לך 3 דייטים איתה בלעדיי. אוס, אח שלי, תודה. זה מה שהיא עברה לו? צבי, את לא ראית אותה, הוא הרבה זמן לא התחיל עם כזאת איכותית. דלל, אתה ראית אותה? לא. אז איפה הוא עכשיו? הלך לדבר עם בוכריס. הוא הלך לעשות איתו איזה דיל. שלא יעיז לעשות דילים עם הנחה שזה הוא ידפוק אותו. אתה חושב? שלא יתקרב לזבל הזה, אפילו זבובים לא מתקרבים לחרא שהוא משאיר. הוא מאוד מסוכן הפפרצ'י הזה. תגיד, דלל, הוא באמת כזה קרטיסט כמו שמספרים עליו? הוא יודע את העבודה. איך אתה יודע? הייתי בדיוק בדרך לפיצה שהוא פירק את השומרים של גואטה. מה אתה אומר, ראית את זה? אתה יודע מה זה שבן אדם מפוצץ אותך ממכות ומצלם אותך תוך כדי? מה קורה, ברק? צריך לדבר איתך רגע. מה קרה? אנחנו רוצים לעשות איתך איזו עסקה. איזו עסקה? מה דעתך שלא נטריד אותך יותר עם צילומים כל ימי חייך כמפורסם? אם תעשה בשבילנו זה משהו קטן. איזה משהו קטן? תדפוק מכות לבוכריס. בן זונה זה גנב לנו את כל הפרנסה. אחרי מה שהוא עשה לגואטה, שכחו מזה. אתה התקווה היחידה שלנו, נאור. אתה הכי חזק מבין האומנים, אגרוף אחד שלך, אתה מפיל אותו. יאיר לפיל יותר חזק ממני, תאמינו לי, דברו איתו. ליאיר שישה וילדים, הוא לא יקח את הצ'אנס הזה. ומה עם הראל מויאל? ניסיתם אותו? זה דן משהו בקראטה. הראל מויאל בטיול בנפאל. והצל מסבלים מנהלו, כזה בולי גדול כזה.
הוא מוציא דיסק חדש, הוא לא מוכן. מצטער, חבר'ה, אני את הדיל שלי עם בוכרי סגרתי. השתחררו, אבל ברק, מה נהייתם כאלה רמוסים? כפפרציס, חבר'ה. מה? רוקי 2. מה זה הטירוף הזה סביב רוקי? גם דלל עכשיו ראה בחנות שלו. יש שבוע רוקי, מריצים את זה בלופ. אין על רוקי, זה הסרט ספורט הכי טוב שעשו אי פעם. איזה רוקי הכי אהבת? רוקי 3. רוקי 3 זה זה עם אהבת טייגר. בדיוק. ולמה זה סרט כזה גדול? כי זה נדיר שחלק שלישי יוצא כזה חזק. רוקי 3 היה חרא של סרט. למה את אומרת את זה? לא בא לי טוב, שעשו את BMA עם האיש הרע. לא ידעתי את מי לעודד. איזה נימוק של מפגרת. אתה מפגר. רוקי 4 היה הכי טוב. איזה 4? מה את מבלבלת את המוח? הכי אהבתי את זה ששיחק את איוון דרגו. זה הרוסי היחידי שהייתי לוקה עליו. לא היה רוסי, הוא היה שוודי. כן, קראו לו דולף לונגרנדרן. כולכם מבלבלים את המוח. רוקי 1 היה הכי טוב. רוקי 3. רוקי 1, מה אתה משווה? כל האלטים הכי חזקים של רוקי היו ברוקי 1. כל הקטע שהוא מתאגרף על הפרות באיטליז, הריצה במדרגות, המוזיקה, טה-נה-נה-נה-נה-נה. רוקי אחד זה האבא של הסרטים האלה. נו, לאן אתה לוקח אותו בסוף? וואלה, מצאתי בית קפה קלאסי לפנים. אתה לא מפחד מבוכריס? איזה בוכריס? תהיו רגועים, הוא לא הולך לפעול. אתה תצטער על זה, נאור. בוכריס הזה ידוע כאחד שלא עומד במילה שלו. כן, אני מציע שתיקח את האוטו שלי, ככה תהיה בטוח שהוא לא עוקב אחריך. אח שלי הולך להיות הכי טבעי בעולם. אף צלם בפרצי לא ישנה אותי. לא ישנה אותך, אה? אתה הולך ומספר לצלם הכי חרא בסביבה שהבחורה שאתה יוצא איתה לא סובלת פפרצי. תהיו רגועים, הכל בשליטה. יאללה. בהצלחה. Rats enough! Back on the street! קראו לו דולף לונגרנדרן. כן. לונגנדרנד. דולף לונגרנדרן. לונגנדרנד. אוהו, לונגרנדרן! תודה לך, נאור, היה לי ממש כיף. האמת שגם לי. חייבת להודות שהופתעתי. מה, מזה שלא הפפרצי? לא. ממך. הופתעתי ממך. וואלה. ואל תפרש לא נכון את הנשיקה הזאת. אני מאוד הייתי שמחה אם היית מתקשר אליי מחר. כן, האמת שלא היה כזה קשה לקלוט את זה. מה, שאני רוצה שתתקשר אליי? לא, שאתה מתנשקת בדייט ראשון. אתה מדי כללים, אה? אחלה כללים, דריה, אני... אחלה כללים. לילה טוב. לילה טוב. דריה? דפוק. ביי. ביי. מה, מאוהב? מאוהב, מאוהב, דפי! התנשקת? איזה התנשקנו, בחורה פרסט קלאס, לא מתנשק בדייט ראשון. אתה מתלהב, אתה יודע כמה בחורות לא התנשקו איתי בדייט ראשון? כן, צריך לדעת לי, זה היו בחורות שמראש לא הייתה להם שום כוונה להגיע לדייט שני. וואלה, ואיך אתה יודע שהיא רוצה? רוצה, רוצה, תאמין לי, רוצה. בטוח. מה זה בטוח, אמא, צריכים לראות איזה כימיה הייתה בינינו, ישבנו שם לילה שלהם, לא הרגשנו את הזמן, אין. ויישמן, שזה מן טו בי, זה מן טו בי. ולא ראית שום פפרצי. איזה פפרצי? הבוכי זה יצא אחלה גבר. אני אמרתי לך מההתחלה שהוא אחלה בן אדם. אין, שאתה שם את הדברים על השולחן, אתה מסוגל להעביר כל בן אדם לצד שלך, זה רק עניין של גישה. אין. הבן שלך מאוהב! סחטיין על החדשה, נאו. נראית יפה. על מה אתה מדבר? איך שאתה יוצא איתה? האמת שנראה שאתה מה זה בעניין. איך אתה יודע? מה, לא ראית עיתון? איזה עיתון? תעלו כמה, אתה עושה צחוק? יש פה איזה 5 תמונות שלכם. האמת, תמונות טובות. יו!
בן זונה. I was falling in love with someone. I was falling in love, in love with someone. Fuck על הבן שלה. תארי, אני מה זה מצטער? אני בחיים לא חושב שזה יקרה כל כך מהר. אני... נאור, תקשיב, בוא נעזוב את זה. אני לא בנויה לדברים האלה. די, דריה, נו, די. אל תדעי לך אותה להרוס את מה שהיה אתמול, נו. אני לא רוצה להישמע קרה, אבל היה לנו דיל. נכון? פפרצי אחד ואני בחוץ. דריה, אני לא הולך לוותר, לא אחרי מה שהיה אתמול. טוב שזה קרה אחרי אתמול, כי אם זה היה קורה עוד כמה דייטים, אז בכלל זה היה לא נעים. דריה, אני הייתי בדייט הזה, נו די. אני יודע שאת בעניין, מספיק. בוא נתעלם מה שהיה, נתקדם הלאה, כולה כמה תמונות. כמה תמונות? הכמה תמונות האלה העירו אותי היום עם 20 שיחות שלא נענו ו-45 אס-אמסים של ממתעת ונאור ביחד. תקשיב, אני לא משקרת לעצמי בעניינים האלה, נאור, ואני יודעת מה נכון, אוקיי? וזה לא. מצטערת. דריה, נו, בחיית, נו. בוא נבדוק כמה אתה גבר, חתיכת אפס. אתה ואני קרב אגרוף. סטייק בלבל במוח, אפשר רק לעשות את העבודה שלי. לא, בוכריס, בוא נעשה קרב. לך הביתה, אין לך סיכוי. אתה חושב, אה? אני בטוח, אבל אם אתה רוצה, אפשר לבדוק את זה. לא, אני חשבתי דווקא על משהו יותר גדול, בוכריס. מה יותר גדול? אתה אוהב צלם, לא? נו. בוא נעשה משהו עם הרבה צלמים, שכולם יכולים לראות מה אתה הולך לעשות לי. רק תגיד איפה. בעוד חודשיים יש את הטורניר אגרוף הזה? איזה טורניר? הטורניר הזה, אגרוף הברזל. נראה לי אחלה מקום לבדוק כמה כל אחד מאיתנו יודע להתאגרף. אני בא מקראטה כפרה, לא מאגרוף. מה קרה? אתה מפחד, בוכריס? יכול לבדוק את זה גם כאן ועכשיו, אבל חבל, יש פה מעט אנשים. עדיף מקום עם הרבה אנשים. שכולם יכולים לראות מה אתה הולך לעשות לי, לא? אם זה מה שאתה רוצה. מעולה, כי לפני 5 דקות הוצאתי ידיעה לעיתונות. אנחנו הולכים להיות הקרב המרכזי. נשלח לך גם בטלפון? מציע שתענה, כי אני הולך לקבל הרבה כאלה. זה אפס. הלו. תדליקו מהר טלוויזיה, תדליקו מהר טלוויזיה. מה קרה? בג'ומבום הולך לעשות קרב עם בוכריס. טוב, אנחנו עכשיו עם הידיעה המפתיעה של היום הזה. כן, נאור ציון הזמין את צחי בוכריס, הידוע בכינויו צחי המטריקס, לקרב אגרוף בתחרות אגרוף הברזל, שתארך בעוד 2.5 חודשים בהפקת ענק. איך בדיוק זה קרה העניין הזה? אנחנו לא ממש יודעים, אבל כנראה שמדובר בסכסוך על רקע תמונותיו האחרונות של בוכריס, שתפסו את נאור בדייט אינטימי. אני חייבת לומר לך שכל התעשייה מדברת כבר על הקרב הזה, שהולך להיות מדובר מאוד בתקופה הקרובה. תגיד לה, אתה השתגעת? לא ישיר לי ברירה, אמא. זו ברירה, הוא לא ישיר לך צורה. צודקת, זה הולך להיות השפלה. השפלה? לכם קל לדבר, אתכם בחיים לא צילמו לכם יד ביד עם מישהו שאחרי זה כל המדינה מרחלת עליכם. אתה בחרת בעולם הזה, ומה אתה מתפדק עכשיו? אז צילמו אותך בדייט, מה קרה? מה קרה? מה קרה? מה שקרה זה שהבחורה היחידה שעשתה לי פרפרים בבטן ב10 השנים האחרונות, אמא, לא רוצה לראות אותי יותר, זה מה שקרה. תבטל את זה, נאור, זה ייגמר לא טוב, הבן אדם הזה מקצוען. בג'ומבום הם צודקים, גם אם תנצח אותו, פפרצים אחרים יצלמו אותך אחר כך. זה לא מה שהבטיחו לי, פלוטו. מה זאת אומרת? זאת אומרת שכל שאר צלמי הפפרצי הבטיחו לי שאם הם נצח את בוכריס, הם נותנים לי פטור מפפרצי לכל החיים. מה, ואחרי כל מה שעברת עם בוכריס, אתה מאמין להם? אני לא הולך לחתום איתם על חוזה, דאפי. איזה חוזה? לא יישארו לך אצבעות לחתום עליו. אז אני אומר לך שאני יכול לנצח את הבוכריס הזה, ואם על הדרך אני יכול להרוויח את זה שכל צלמי הפפרצי ייתנו לי פטור לכל החיים, אז רווחתי פעמיים. אתה יודע מה, נאור? אני איתך. הוא צודק, מישהו פעם צריך להראות למנובלים האלה. תפסיקו להכניס בו רומנטיקה, הוא יגמור באיכילו. היי חבר'ה, מה העניינים? דלל, מה אתה עושה פה? את מה שהרס כל החיים, עכשיו אני בא לסדר. אתה מוכן? אני מוכן. קדימה, סלב, תאכלו לו בהצלחה. בואו. נראה לי הקטעים. קדימה, ויטלי, קדימה! אל תהיה עצלן, ויטלי, לא עצלן! הוק ימין! שב ימין, הוק! זהו, ככה. רגליים, רגליים, זלזול ברגל. קפץ! קפץ מסביב! כן, גם ישב. לפרם ספין, או ויטלי! טוב, טוב, די, סטופ! סטופ, סטופ. נראה, קופץ, בחבל עד יצאת לכם נשימה.
שלומך, פימה? בסדר, ברוך הבא, דלל תבר, נשמע שלומך אתה. הכל בסדר. מה שלומך, שואל קרבות שכמוך. מה אני אגיד לך, דלל, גם אני סובל. זה הקומדיאנט רוצה מלחם עם פפראצו. זה קומדיאנט. בנוי לא רע. קווקזי? פרסי. נו, אותו חרה. הלו, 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 מה זה הדיבור הזה? וואי, תקטות הכי. זה אימא, מה לעשות? אימא! אימא. אתה התאגרפת פעם, ילד? בין גיל 13 ל-16, אבל אז הפסקתי. למה הפסקת? בוא נגיד שכדורסל יותר דיבר אליי. נו, כדורסל לא מגזיר מכות, אה? איזה פפראצה, הוא יודע מתאגרף. לפי מה שהבנתי, קראטיסט. קראטה? שוטוגן, ינג'יצה? קונג פו. קונג פו. Он знает, что нужно делать все, что я скажу. Он знает? Узнает, узнает. Как дела люди руси? Наши курим, что мы стоим из лоба лайла. На мешкан של חיימת. אזור ה-74? 75. 74. 75. 74. 74, זה בסדר, 74. וזה פפראצה? בערך אותו משקל, נראה לי. תגיד לו שיתקרב. בוא, בוא. יוצא חזק. ברסיה, אה? תדע לך, אני מכל דביל עשיתי בוקסר. ימני, שמאלי? ימני. מישקה, דבי. כך, שים זה בפנים. יד שלך חזק, חזק בפנים. טוב, טוב. עכשיו, אתה נתנת בוקס. הכי חזק אתה יכול, זה לאפה, בקרוס. הכי חזק. אגרוף אחד. אגרוף אחד, לפי זה אני יודע אם אנחנו לא מבזבזים זמן. קדימה. דבי. עוד אחת. סטופ. הוא זנאי שמעכשיו, במשך 3 חודשים, אין לו חיים? גם ככה אין לו חיים. מחר, 5 בבוקר, ליד מזח זה רידינג, 5 צהוב של ביצה, 30 לפני אימון וקפה שחור חזק חזק. יאללה, ביג'ומבו! כן. לא הייתה קטעת כאלה. מפגר, מה לעשות? דורה. דורה. שלום, אמא. יאללה, בעייתים, החוצה. זה טוב מאוד. יאללה, ביג'ומבו! דלל אומר לי שאתה בכושר לא רע. אני רץ איזה 4 פעמים בשבוע. כמה קילומטר? אזור 10 קילומטר. איזה קצב? פלוס מינוס 50 דקות ל-10 קילומטר. בשביל לחשוב מנצח בקרב זה, אתה צריך לרוץ 10 קילומטר, 37 דקות. 10 קילומטר ב-37 דקות? בדיוק, שזה אומר במשך 9 קרבים. אתה רץ 10 קילומטר בוקר, 10 קילומטר ערב. בין לבין מגיע לג'ים לאימוני אגרוף, בסוף כל אימון קפצת 5,000 חבל. ובעיקר לקבל הרבה הרבה מקור. אתה רואה איזה DVD? זה DVD חשוב. סוף אימון אתה קבל זה מסתכל טוב טוב. מוחמד עלי נגד פורמן, קרב מזהיר. שוגרי לנר נגד מרווין הגלר, קרב מ-86. ופרינץ נזים נגד בררה. מה מיוחד בקרבות האלה? ששלושתם ניצחו קרבות שלא היה להם שום סיכוי. עכשיו חזר אחריי. אני מתחייב עושה כל מפימה אומר לי. אני מתחייב עושה כל מפימה אומר לי. בלי שאלת שאלות ובלי זיין בשכל. בלי שואלת שאלות ובלי זיין בשכל. לרוץ, להתאגרף, לקפוץ על חבל. לרוץ, להתאגרף, לקפוץ על חבל. לאכול כל מפימה אומר לי. לאכול כל מפימה אומר לי. אפילו אם זה בורשט רגלי חולדה, בליווי אשכי חתול וביצי יגואן. אפילו אם זה בורשט רגלי חולדה, בליווי אשכי חתול וביצי יגואנה. אני עבד של פימה. אני עבד של פימה. אפילו אם פימה דחפת לי אצבעות לתחת, אני אקבל זה בשמחה. מה? צוחק איתך. תחת שלך לא שווה אצבע של פימה. דבי, קדימה. ג'אפ! עוד. ג'אפ, דחת. טוב, תן לך, חזק, חזק. טוב, טוב. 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 טוב, טוב.
מתייצב, אתה מזיז ראש כמו בובה של כלב ארסים על דשבורד. ארבעים ותשע. ועכשיו קדימה, תן אינטרוול. זהו! חזר! עוד אינטרוול, חזר, חזר! ברצינות את הקרב הזה, הבן שלך. בעיה שגם בוכליס לוקח את זה ברצינות. בטח שהוא ייקח את זה ברצינות אחרי שהוא רואה שפימה מאמן אותו. תגיד אלה, על מי זה פימה הזה? אחד ממאמני האיגוף הגדולים באירופה. למה את מי אימן? את כל מי שאתה רוצה, אלופי רוסיה, אוקראינה, הוא אימן בצרפת, באנגליה. אז מה הוא עושה בארץ? בשנים האחרונות הוא מאמן את האלוף הישראלי, דימיטרי קוזקין. מאיפה אתה מכיר אותו? אני מספק לו את כל הביצים. איזה ביצים? הביצים שאיתם הוא מאכיל את כל המתאגרפים שלו, אני מביא לו בחצי מחיר. תגיד וייסמן, מי יותר טוב, טייסון או מוחמד עלי? עלי? מה אתה משווה בכלל? רוקי מרציאנו הכי גדול, הוא לא הפסיד אף קרב. אני הסתכלתי באינטרנט, ג'ו לואיס נחשב להכי גדול. מי שמפסיד לגרמני לא יכול להיות כל כך גדול. ואיזה גרמני הוא הפסיד? שמרלינג, אני גם בדקתי באינטרנט. כן, אבל אחר כך בגומלין הוא פתח לשמרלינג את התחת. היי, דמקתם בזה, הם שועממות. ג'ק ג'ונסון היה הכי גדול. מי? ג'ק ג'ונסון. מה זה, המצאת מתאגרף עכשיו? את אחותך המציאו. ג'ק ג'ונסון היה הכי גדול, השחור הראשון שזכה בתואר אלוף העולם. באיזה שנה? 1902. אז לא נתנו לאף שחור להתאגרף. כל האמריקאים המזוינים האלה ואברהים לינקולן שלהם נתנו רק ללבנים לשלוט בענף, עד שבא ג'ק ג'ונסון ולימד אותם מה זה שחור אמיתי. בדיוק כמו שאני עשיתי לבירי בו עם הפיצה. מה הקשר? כשפתחתי את הפיצה, כל המבנה של בנק דיסקונט שלידי היה שייך לאיזה אשכנזי זבל בשם בירנבוים. שמעתי שהוא רוצה למכור את המבנה. באתי אליו עם מזומן, הוא לא הסכים למכור לי. למה לא? בגלל שאני שחור, למה לא? שמתי לו 200 אלף לירות יותר מכל זבל אחר. הוא לא היה מוכן למכור. שרק יהיה בעל הנכס שלו, הייתי צריך לתת לאיזה ברקוביץ' אחד שאני סומך עליו, שיקנה ממנו וככה דפקתי את בירנבוים. אתה רוצה להגיד לי שכל המבנה של בנק דיסקונט שייך לך? ג'ק ג'ונסון היה הכי גדול. וקר, קנית? קניתי, מה עוד? אגוז מוסקט וביצי סלב. יש, זהו? לא, יש בקופה שוקולד מטריות בטעם חרובים. או, סוף כל סוף משהו טעים, פימה. לא, זה בשבילי, ולד. בא לי נשנוש. בסדר, פימה, אני אביא לך נשנוש, תהיה רגוע. ביי, אפגני. ביי. או, איזו הפתעה.
לא כזאת הפתעה האמת, אני בדיוק ראיתי אותך נכנס ורציתי להגיד לך משהו. מה, שמצאת מישהו לא מפורסם? לא. תתפלא, באתי להתנצל. להתנצל? כן. זה לא הגיע לך. מעכשיו את אומרת לי את זה. תקשיב, אני ראיתי את כל הדבר המטורף הזה שאתה עושה, ואני אמרתי לעצמי שהפעם אני רוצה להזמין אותך לדייט. מה קרה? פתאום הצלמים לא מפריעים לך? נראה לי שאחרי כל מה שעשית אני אתגבר. תתגברי. שנייה רגע. כן, פימה, מה? מה קורה, בלאד? אני כבר מגיע. ביי. זה המאמן שלי. תראי, דרי, אני באמת מעריך את מה שעשית פה כרגע, שלוט איתי. זה סחטן. אבל נראה לי ככה בשביל שנינו, עדיף שזה יהיה אחרי הקרב. כן? קצת מפחדת שלא יישארו לך פנים. הפנים אף פעם לא יוצא החזק שלי. חוץ מזה, אני חושב שאת צודקת. זה באמת לא נעים להיות עם מישהי ביחד, שמישהו כל הזמן עוקב אחריך ומצלם את זה מהצד. מישהו פעם צריך לעשות לזה סוף. האם את רוצה, יש פה אחלה אגוז מוסקץ. וואלה. וואלה. ביי. ביי. ועכשיו לעורך המיוחד שלנו כאן בחדשות הספורט, צלם הפפרצי, הטור הפרסים, והאיש שהולך להתמודד בקרב אגרוף עם נאור ציון. צחי בוכריס, מה שלומך? מצוין, אלי. תראה, כל המדינה מדברת על הקרב הזה, אתה לא חושב שהלכתם קצת רחוק? רחוק? לא, תאמין לי, אני סך הכל מצלם פורסמים במצבים שהם לא הכי אוהבים. יש כאלה שנעלבים מזה ולוקחים את זה אישית, אבל אין מה לעשות, זה העבודה שלי. אבל השאלה אם היהירות הזו שלך והאלימות הזו בעצם לא, אתה יודע, לא סוחב אותך קשרים בתעשייה, הרי אתה ניזון מהאנשים האלה שאתה מצלם אותם. איזה אלימות? מה, אני אברח מהשומרים של גואטה או יבעל מאיזה איום של נאור ציון על איזה קרב אגרוף? אני עושה את העבודה שלי, אני בא ומצלם. יש כאלה שלא מתאים להם, ויש כאלה שמתחילים להתעסק איתי, ואם אתה מתעסק עם השור, אתה חוטף קרניים. די, נמאס לי מהשטויות האלה. למה קיבית? היה מעניין. תלך הביתה ותראה את זה, אני נמאס לי מהשטויות שחר הזה מדבר. לא מבינה למה לא מוציאים חוק נגדם. חוק נגד מי? נגד צלמי הפפרצי. סבבה שהם באים לצלם בפרמיירות, במסיבות מיוחצנות, אבל לצלם בן אדם, בחיים הפרטיים שלו, עם הילדים בים, עם האישה. אי אפשר יהיה להעביר כזה חוק. למה לא? אנשים כבר התרגלו לחוק הזה שלא לעשן בבתי קפה ובברים, הם התרגלו גם לזה. זה רק עניין של מסורת. Round the road, back on the street. That's my name, that's my baby. That's the reason I don't know on the beat. Watch you crying, I don't work on the round. It's the eye of the tiger. חנה, איפה המצלמת וידאו של נאור? בארון ליד המטבח, למה? הצלחתי לשכנע את המארגנים של הטורניר שאני אעשה את האודישנים לנערות סיבוב. נערות סיבוב? נו, הכוסיות האלה שאוהבות לך בין סיבוב לסיבוב עם השלט שכתוב עליו מספר הסיבוב. וואי, איך אני אוהב נערות סיבוב. אז תאכל את הלב כי אני הולך לבחור אותם. It's the eye of tiger, it's the queen of the night. הפסיכי זה מה שאתה, פסיכי. אבל הפסיכי זה הבן אדם היחיד שהולך לתת פה נוקאוט בקרב ועושה להם אודישנים של כוכב נולד. אפשר לבוא גם? תבוא בכיף, תזכור, רק אני בוחר אותם. בוא, וייסמן, אתה מוזמן. איזה פגרים. צריך להוציא חוק נגד גברים, לא נגד פפרצים. זה נכון. נו, ירדת מ-40 דקות. כמעט, פימה, זה היה קרוב. מה יהיה כבר שבוע, אתה לא מצליח לרדת מ-40 דקות? תהיה רגוע, דלה, גם זה יגיע. לא נורא, בג'ורום, עשית 4 דקות לקילומטר, זה יופי של תוצאה. יו בוטפו יו מצו קנסין חלרה. יו מה לך לתרב? בוג'בומבום זה, ארס כל מה אני בונה. 4 דקות לקילומטר זה לא מספיק טוב לקרב זה. בשביל כזה, אתה רציתי לנצח. 3.7 דקות לקילומטר, 37 דקות. בוג'בומבום, אני לא מסכים שהוא יצעק עליי ככה, מה אני עשיתי? אני אמרתי לך לא להתערב. אמרתי, אני מסכים, אתה תהיה פה רק בתנאי אחד, שאתה מנקה ומביא מים. שתהיה בעניינים, הוא גם לא מנקה. בינתיים אתה רק מנקה לתחת. אתה רוצה בוחרית לטטא אותך מזירה, זה מה אתה רוצה? בשביל לנצח, אתה צריך להיות בכושר פי 2 ממנה. אבל אני בדקתי את הזמנים של בוכריס, הוא עשה עכשיו 10 קילומטר בכסף של 45 דקות. אמרתי לך לא להגיד! אה? לא יודע, מה קרה לך? מה קרה לך? אה, פימא, סליחה, אבל סליחה, בסדר. סליחה. מישקה פדמייסה, כנס גם אתה לזירה. מה כנס לזירה, פימא? כנס לזירה. הרגע חסרתי מריטה של 10 קילומטר. אתה רוצה לנצח בקרב זה? אתה רוצה לנצח כן או לא?
כנס לזירה. פימה, הוא גם שוקל איזה 15 קילו יותר ממני, זה לא כוחות. תגיד את זה לאדון ביג'י בום בום. אתה לא מגיע לזמן שאני ביקשתי. מישקה מחכה רק לך, פה, קדימה, תכנס. זהירות אתה ממני, כן? בלי כוונה, אני... נפלט לי. תגיד תודה, נאור, פימה עושה ממך גבר! באמת לא התכוונתי, ביג'ום בום. מישקה. דובו. יאללה, נאור, שים כפפות, אני מת לראות איך מקסחים לך את הצורה. תעדינות, מישקה. יאללה, יאללה. חזק. יאללה, נאור, תן, נו, תן לו. יפה, קדימה. אז מה אם הוא גבוה? תן, קדימה. נו, תן, מי אמיגה? תן. נס רפואי, אתה תהיה אחרי הקרב. אמא של נאור. מה אתה רוצה? רציתי לתת לך תמונות של הבן שלה, שתוכלי לזכור איך הוא היה נראה בתקופה שלפני הקרב. חתיכת חרא מקצועי שכמוך. אתה לא מתבייש לבוא לאישה מבוגרת ולהפחיד אותה עם התמונות של הבן שלה? למה, גברת ציון? זיכרון זה דבר חשוב. אה, באמת? יופי, אז אל תזוז. מה את עושה? עכשיו יש לי יופי של תמונה שלך, ואני מבטיחה לך שזאת אני שישלח לך את התמונה אחרי הקרב, ואז נראה מי יזכור צורה של מי. חתיכת עמלק. פימה. הכל בסדר. בוא, שתיתי, איך אומרים, עוד לגימה ככה עם פימה, אה? אתה אשכרה גר פה, אה, פימה? כן, זה חיים שלי, נאור. לחיים. לחיים. חזק, אה? אלך, תאמין לי, אתם הרוסים. אתם הרוסים. למה אני צריך שומע אותי? זה כל דבר, זה משגע הראש שלי. ברוסיה אני יהודי, פה אני רוסי. די, צוחקים איתך, פימה, מה קרה? גם אני צחק איתך, אפגני, הכל בסדר. איזה משוגע, אתה הולך מלחם נגד פפראצי. מי יותר משוגע, פימה? המשוגע או זה שמאמן את המשוגע? אתה יותר משוגע, תאמין לי. וחיים. עכשיו תגיד לי, מה הדבר הכי חשוב בחיים? רק אל תגיד לי אהבה, פימה. לפני אהבה. מה הדבר שכל חיות בכל עולם, כל בני אדם, החיים שלהם לא שווה כלום בלי זה. מה זה דבר? מה? חופש, בלעד. חופש, חירות שלנו כבני אדם. אתה ראה את תמונה הזה? זה איפה פימה התחיל להיות בקסר. איפה זה? זה סיביר, שנה 56, 11 שנים אחרי מלחמה. שמו אבא, שמו אותי ילד, במחנה עבודה, הכי קשה בכל רוסיה. ולמה? למה? כי העזנו לחלום, היה לנו אומץ להיות ציונים. זה למה? שמו אותנו מחנה עבודה עם גדר גבוה גבוה, כלבים דוברמנים, רואה, ככה נזל, ככה, ככה עלינו. ולמה? כי רצינו לעלות לארץ ישראל, אפילו משתין. אתה לא יכול ללכת בלי שומר, אז היא מסתכל לך. אתה לא נלחם נגד פפראצי, ילד. אתה נלחם בשביל חופש. חופש! ולד, חופש! לחיים.
כן, למד, למד, טוב, יפה. הנה, מאמי. מה נפגע הבאות? 37! 37! ערב טוב לכם כאן מאולם הארנה, בעוד דקות אחדות יחל כאן הקרב המרכזי של הערב בין הסטנדאפיסט נאור ציון לבין צלם הפפרצי צחי בוכריס. הקרב הזה כמובן גורר אחריו התרגשות והתעניינות תקשורתית אדירה, וזה בגלל שלא רק ניצחון ספורטיבי מובטח כאן הערב, אלא גם הבטחה שניתנה לנאור ציון על ידי צלמי הפפרצי, במידה וינצח את בוכריס כאן הערב הם יפסיקו להטריד אותו ולצלם אותו, ולכן כמו שאתם מבינים הרבה מאוד מוטל כאן הערב על הכף, ולכן זה מבטיח לנו קרב מאוד מעניין ומאוד מרתק. בינתיים, אני מחזירה את השידור אליכם. תודה רבה לך, דניאלה. אנחנו מגיעים אל הקרב המרכזי של הערב, הקרב המדובר שמפגיש את צלם הפפרצי צחי בוכריס נגד הסטנדאפיסט נאור ציון. אין ספק שיש כאן אווירה מחשמלת באולם. או, אתה מרגיש מוכן? יותר מוכן מזה אני לא יכול להיות. אם היה יותר זמן, היה יכול להיות, אבל נקווה זה יספיק. תודה על העידוד, פימה. הכל יהיה בסדר. תזכור, יש לך כושר גופני גברי סלאסי. הבנת זה? קיל רינגסטין שלך טוב מאוד. רק מה? תטיש אותו. תטיש. קיבלנו קרב ארוך, זה 12 סיבוב. זה טוב בשבילך. הבנת? זכר. קומבינציה, יצא. קומבינציה, יצא. והכי חשוב, הגנה. הגנה. תדע לספוג. יש לך מצח ראש בורס, אתה יודע לספוג. הבנת? אתה גבריאל סלאסי. גבריאל סלאסי! יודעים, החבר'ה, יודעים לקרוא לכם. דביי. פימה, בחיית, סתם ככה לידע כללי, תמיד עניין אותי לדעת. איזה מהסרטים של רוקי הכי אהבת? אני אף פעם לא אהבתי רוקי. אני אהב קראטה קיד אחד. מסתבייג. רבותיי ורבותיי, זהו הרקע לו כולנו חיכינו. הקרב המרכזי של הערב! זהו קרב שחשיבותו גדולה הרבה יותר מעוד סתם קרב אגרוף. זהו הקרב. בין הפפרצים לסלבריטאים! וילחם מהפינה הכחולה, במשקל 74 קילוגרם, אימת הסלבריטאים! צחי בוכריס המטריקס! משהו על צחי בוכריס, הבחור מגיע מעולם הקראטה בכלל. אין, צחי בוכריס הגיע באמת, כמו שאמרת, מעולם הקראטה, אבל כאן הוא לא יוכל להשתמש בכל הטריקים האלה שאנחנו רואים את צ'אק נוריס עושה בסרטים. זה רק עבודת ידיים. מצד שני, נאור ציון מגיע מעולם הסטנדאפ, אז אני לא יודע איזה כישורי אגרוף הוא בדיוק מחזיק. נראה לי שבוכריס הולך עם העניין הפפרצי הזה עד הסוף, הוא ממשיך להתגרות בנאור ציון. כן, אבל להתגרות זה טוב לנו, זה מבטיח לנו קרב חם. אתה יודע, כשיש דם רע בין הלוחמים, תמיד יש אקשן, ואני צופה הרבה אקשן בקרב הזה. אני שותף לעניין הזה. וואו, נראה חזק הבוכריס הזה. יש לך עוד ילדים? ואל הפינה האדומה יעלה, במשקל 73 קילוגרמים, תחת חסותו של אחד ממאמני האגרוף הגדולים ביותר, פימה אנדריקובסקי. נאור, המפציץ האפגני, ציון! איזה שיר הוא בחר, אה? מה שנאור בחר את השיר הנכון ואת הכניסה הנכונה לקראת המצלמות של בוכריס. השיר הנכון הוא בחר, אבל השיר הנכון מכניס אותך טוב לזירה. השאלה אם הכושר הנכון נמצא שם גם שיוציא אותו טוב מהזירה. צחי נראה בכושר עילאי.
ראית את נאור במהלך השבוע הזה מתאמן כמה פעמים, ראית אותו רץ ושורף את הרחובות של תל אביב. הבחור נראה בכושר טוב. וואו, וזה אווירה פה, אה? חכי, חכי, תראית על העוד סיבור. יש פה אווירת וגאס, תראי מה הולך פה. תגיד לי, איפה דולר, לא היה אמור להיות כאן? יום חמישי היום, שכחת, הקמצן הזה לא זז מהפיצה. נאור, יש לו את פימה אנדריקובסקי בפינה שלו, האיש והאגדה. פימה, באמת אגדה, מלמד אותך להשתמש בג'אב, שזה א' ב' באגרוף, ומלמד אותך להשתמש בכללות ברוסית, שזה ג' ד'. סבלנות, סבלנות, הם כבר עולות. יאללה! אוקיי, שניכם תודרכתם בחדר הלבשה. אני רוצה לראות קרב נקי, קרב מסודר. שניכם הבנתם את החוקים, להשיק כפפות, לגשת לפינות, שיהיה בהצלחה. אחמד גר שיניים, עכשיו מקשיב לי. אתה עשה בדיוק מה שאנחנו תכננו, הבנת? הנה נערת הסיבור. יא אללה, איזה פרח. מוניק! I love you! קודם כל אתה מרגיש אותו, כן? תן לו להתעייף, שירוץ, תטיש אותו, תטיש אותו, ורק אחר כך, אם יש הזדמנות, אפרקאט, כן? כן, אפגני, אל תשכח, הוא צלם, זה טוב לחתונה! אתה גם רשלסי! קדימה! קדימה! כן! כל כולם! יא, מלא! יש לי הרגשה שהקרב הזה הולך להיות אחד הגדולים ששידרנו. אין לי ספק. שופט מוכן, שופט מוכן, שופט מוכן. הנה זה מתחיל, הנה זה מתחיל. ביי! נראה לי שבוכריס בא מוכן לקרב הזה בצורה לא רעה בכלל, אם כי נאור ציון מגיב, עונה לו, נותן תשובות, אבל לבוכריס יש איזשהו יתרון, לא? תראה, בוכריס מגיע אגרסיבי, בוכריס מחפש מגע. אתה רואה את נאור שם מזדעזע, אבל זה ייקח עוד כמה שניות, נאור עוד יחזור לקרב הזה, ובוכריס ממשיך לצבור ביטחון עצמי. קדימה, אפגני! פנים, סגור פנים! נאור ציון בינתיים עובד לפי הגיימפלן, מוציא הרבה את הג'אב, שומר על הטווח שלו, מנסה לדעתי לעייף את בוכריס. גם נאור משיב לו, אם כי יש יתרון מסוים לבוכריס. שמע, אין מה לעשות, רואים שלבוכריס יש מיומנות סך הכל בקרבות, גם אם זה קרבות קארטה, הוא מוציא הרבה מאוד מכות, מכות עם עוצמה. אפרקאט! אפרקאט! קדימה, קדימה, כן, כן, ככה. קדימה, אבקני, קדימה. יופי! יופי! נראה שחלק מהמכות של בוכריס פגעו טוב מאוד, ונאור נראה קצת... טוב, אבלני! טוב, קדימה! עכשיו הוא בהלם, כי עכשיו הוא סוף סוף מבין את הכוח של בוכריס, ובגלל זה אנחנו תמיד אומרים, צריך הרבה אומץ רק בשביל להיכנס לזירה, כי עד שאתה לא בפנים, אתה לא באמת מבין מה זה. חבק, חבק, יא הומו, זה מה שאתה אוהב, אה? גנעתי את זה. נאור ציון, בינתיים לא מצליח להיכנס לקרב. נאור צריך להסתמך באמת על הבריחה הקטנה הזאת, דעייף, להטיש את בוכריס. בוכריס נכנס עכשיו פנימה, ונאור נופל את החרשים! אוי לא, בקצב הזה לא יישארו סיבובים בנערות סיבוב. קום, יאללה, קום, קום! אל תרחם על עצמך! קח אביר! צהוב! קח אביר, תרשום יא! אני מקווה שלטובת הקהל שנמצא כאן, אבל אני קדימה, חדש, חדש! שזה לא יסתיים מוקדם מדי, אנחנו רוצים לראות כאן קרב. טוב, בדיוק נאמר! משהו בקשר לתוכנית המשחק של פימו? פימו יחפש לקחת את הקרב הזה לסיבובים היותר מאוחרים, במקום שבו צחי יתעייף, והמצב בין שני הלוחמים האלה יתאזן, כי כשלוחם עייף, היכולת שלו יורדת. נאור, פוקוס, פוקוס! רוצים
לראות קרב ארוך, ואפשר אפילו להגיד שנאור נראה כרגע קצת פגוע. צא מפינה, תתחיל לזוז! נו דמי! צא מפינה, צא מפינה! זיבוב של פפראצה, אידיוט! אתה אין לך פרופורציה לכלום, ראש שלך דיקט! תצ'וק, תצ'וק! אתה נודר וארוך! אוקיי, שמענו אותו פעמון, הסיבוב הראשון מסתיים. תסכים איתי שיש פה יתרון מסוים לבוכריסט, אם כי נאור מנסה, אבל זה לא ממש מצליח. לא, אז כרגיל, אני מסכים איתך, בוכריסט לוקח את הסיבוב הזה בעיקר בזכות יוזמה. תן מגל שיניים. נאור לדעתי מנסה לפעול על פי הגיימפלן שלו, הרבה ג'בים, קצת להרגיע את הקצב. בוא נשמע מה אומרים לו בפינה. איך אתה? הוא לא פרייר, פימה. בטח לפרייר, אבל אל תיבהל ממנו, הבנת? לא להיבהל, הוא רק עושה רושם כאילו הוא הבדיית, הבנת? יותר עבודת רגליים, אתה עובד מצוין, הסיבוב הוא שלך, אני תשתמשיך ככה, טיפה יותר ללחוץ. אתה עושה בדיוק מה שתכננו. חכה, חכה, אתה יכול לספוג, חכה. אתה מכניס אפרקאט רק מתי אפשר, הבנת? אני לא מצליח להכניס את האפרקאט. אז תחכה, תחכה עוד סיבוב. תמשיך עבודה טובה. הנה נערת הסיבור. תוכל עליך, מונית! לא, זאת לא מונית, זאת שיקמה. אל תטיש אותו. אל תתקיף לפני, אתה מרגיש שיש מכה נכנס מבפנים. תטיש אותו. אתה יודע לקבל מכות. תספוק, תספוק. בסדר? חזק, פימה. אני יודע, אבל אתה יותר חזק ממנו. אתה גברי סלאסי. קדימה. קדימה, קדימה, קיבוקו. כל אחד מהם קם עכשיו מהכיסא כמו אריה שרוצה לטרוף את מה שעומד שם מולו, מול העיניים. תראה, רצח בעיניים, גם אצל נאור, גם אצל בוכריסט. זה כבר הוק ימני של מקצוען, או כמו שפימה קורא לזה, חוק. בוכריסט עכשיו הולך אחורה, נאור ציון במומנטום נפלא. ימנית של נאור, בוכריסט נחתך. נחתך, זה פופרצה נחתך. זה הבן שלך, זה הבן שלך. יש פה קטע ממש פרדוקסלי. למה פפראצי הוא זה שנמצא על הקרשים והפלשים מתעדים אותו ברגע הזה? לא יודע איך הוא מרגיש ברגע שכזה. טוב מאוד, טוב מאוד, גבר. טוב, אפגני פסיכי. שבע, עם ידיים. פייט! יאללה, נאור, תמשיך, תמשיך, תמשיך! הוא פשוט בא לכאן להילחם עם כל הלב. הוא מרגיש שכל עולם הסטנדאפ על הכתפיים שלו ברגע הזה, בקרב הזה, ובוכריסט הוא האויב. קדימה, אפגני, קדימה! טוב! I feel the need! The need for speed! מחבק אותו! מי מתחבק עכשיו, אה, בוכריסט? מי מתחבק עכשיו, אה? נאור מוכר שיש לו כאן רק שני סוגי מכות, המכה הכואבת והמכה הכואבת להלאה. מה הדבר הזה? מה הדבר הזה? זה לא חוקי בשום קרב אגרוף, בשום מקום בעולם. מאומה גדולה על הסירה. מאומה גדולה בסירה, פימה נכנס פנימה. תלך, חנרה! תלך! תלך, משוגע אחד. אתה תהיה סלם חתונה! לא בקסיה! זה מסילה, זה מסילה! כל אחד עכשיו נלקח על הפינה שלו. על דבר כזה עוצרים קרב, פוסלים יריב. מולך, אגרופים, מוזרים! לא קרבתם! חוליגן! זה צריך להוביל לפסילה, אבל נראה לי שכאן השופט נותן כבוד ללוחמים וניתן להם להמשיך את הקרב. אני לא בטוח שבצדק, אבל זאת כבר האחריות שלו. מה קורה לך, בוכריס? מה קורה לך? זה קרב קראטה או קרב איגרוף? טוב מאוד, טוב מאוד. הוא נכנס לתוך מלכודת, הבנת? טוב מאוד, עכשיו תראה למי אתה. הוא חושב מה הוא. מה זה, אורן סמארט שנותן מכה, עכשיו תראה לו מה זה איגרוף. תהיה רגוע, הקרב הזה שלך. עכשיו הוא מתעייף, תחזיר. תחזיר לו עוד אחד ועוד אחד, הבנת? אתה בדרך נכונה. אין ספק, הקרב המרכזי של הערב הזה אכן מספק את הסחורה. כל מי ששילם כאן כרטיס מקבל תמורה ביג טיים. כמה נחניקיות מאוד טוב. תן לו! תן לו! תן לו! רוב לך, תקיום לו! ענת! האור חייב לנצל את הרגע הזה שבוכריס על הרגליים ועדיין מתנדנת שם, כי זה הרגע שבו בוכריס לא ממש בעניינים. תיזהר! תיזהר, בנת! תיזהר! ותראה את התגובה המצוינת של הקהל, הם רואים את האקשן, גם הם צמאי דם כנראה. למה ככה? כל אחד נותן את כל מה שיש לו עם כל הלב, עם כל הנשמה, עם כל הכוח. תראה את המכה הזאת של נאור. עכשיו זה בוכריס שהולך קדימה ונאור הולך אחורה אל החבלים. זה מה חבלים? זה מה חבלים?
קח לפינה הנגדית, פינה נגדית. אחד, שתיים, שלוש, של עצמו הולכת לגוף. אני חושב שהטעות של נאור הייתה, הוא פתח חזק מדי, מוקדם מדי. בוכריס נכנס עכשיו פנימה, ונאור נופל אל הקרשים! אני לא מאמין, נוקדאון! 1, 2, 3, 4, 5, קום, נאור ציון מחפש עכשיו את המכה הטובה, מומנטום מצוין של נאור ציון. בוכריס לא יודע איפה הוא נמצא, הכוכב עומד מולו, אבל בוכריס רואה כוכבים מסוג אחר. כן, השעון זוהר! ראית מה עשיתי לו? הבנתי אותי! מה קורה לך? הנה הסיבוב החמישי יוצא לדרך, כל הכבוד לשניים, כמה כוח הוא נשאר להם? קדימה, תזיז רגליים, קדימה! בוכריס הולך פנימה, ונאור נופל אל הקרשים! 1, 2, 3, מצוין, יופי של עבודה. איך אתה? אני רואה אותו 3 פעמים, פנימה. מה? אני רואה אותו 3 פעמים! אז תלביץ לאמצעי. מה? אז תלביץ לבוכריס אמצעי. עכשיו אתה שם לב, מאבד חמצן. ריקודים אני רוצה, ריקודים, אל תשכח, מוחמד עלי, בומר! נאור ציון ממשיך לצבוק ביטחון עצמי. תראה את הקהל ותרגיש את ההתלהבות, היא תופסת גם אותנו. הלו, אני באתי בנהר הציבור. יש לו מצח מעבר אחר. מה זה מצח מעבר? זה פאקינג סטנדאפיסט, מה קורה לך? מה חשבת? עם הילד? 4,000 אירו, אני אמנתי. מה יש לך? מה? קדימה, קדימה, וזלין. אל תשכח מים. לבוכריס יש יצר נקמה חזק מאוד בנאור, אבל נאור לא פרייר, אם כי בוכריס הוא זה עכשיו שלוקח את היוזמה על הידיים. איזו מכה נאור חוטף עכשיו. אף אחד לא יאמין שזה יחזיק 9 סיבובים. אתה האמנת שזה יקרה? אני לא האמנתי שזה יחזיק 9 שניות, לא 9 סיבובים. ושוב, זה נאור שיוצא בסערה ופשוט מתאפל על בוכריס. הוא פשוט מתאפל עליו. טלי, כי מוגדת שריון, לא יכול לעצור את המתקפה הזאת עכשיו. וואו, זה עובר מצד לצד. אגרוף אחד בצד הזה, אגרוף תשובה בצד השני. זו מכה, נאור חוטף עכשיו. זה פגע על הסנטר, זאת מכה מסוכנת. הגעת לרגע הכי חשוב. עכשיו הכל או לא כלום. הבנת? הכל אתה נותן. אני רוצה נוקאוט. כל קהל רוצה נוקאוט. אתה נותן לי כל הלב, הבנת? תזכור בשביל מה עשית קרב זה. חופש, בלאד, חופש. דירה חופשית. פייט. הנה הפעמון, עכשיו זה המאני טיים של המאני טיים. קדימה, קדימה, אבדני, סיבוב אחרון, נתן הכל, הכל נתן. מעולה. כל אחד נותן עכשיו את כל מה שיש לו בקרב הזה, זה כבר מתחיל בחילופי אגרופים לשני הצדדים. נאור כבר לא נכנס, הוא קץ יוצא, נאור נשאר בפנים, הם נשארים בפוקט, הם מחליפים מהלומות, הם לא מפסיקים.
שוב ההתקפה עוברת לצד של נאור, ועכשיו בוכריס הוא זה שחוטף. כן נאור, כן נאור! כמו בשכונה, כמו בשכונה! גדלנו ברמת השרון, על איזה שכונה אתה מדבר? היה גם כן, שכונה, שכונה, כן! כלום, אפגני, זה מלשמה שלך. בוכריס השאיר לו שם פתח כמו מנהרת הכותל, והבחור נכנס פנימה עם כל הלב, עם כל הנשמה, פשוט ריסק אותו. עשית אחר! עשית את זה יפן למאגרים אפגנים! עשית אחר! אבל איזו חגיגה! פשוט ספטקל מדהים. היי בוכריס, זוכר אותי? ככה נראית לפני, וככה אתה נראה אחרי. נחמד, אה? איתנו לא מתעסקים, אתה מבין? לא מתעסקים! איזה סיבוב נפלא, איזה קרב מצוין! זה פעם ראשונה שאני מגישה שיצאת גבר. איי, אמא, זה כואב. שצצו אותך במכות אתמול, זה מה שכואב? הכאב הגדול מגיע תמיד ביום שאחרי. היומת, שער אחורי במערבים, שער אחורי בידיון. אין, אין, בחיים לא קיבלת יחסי ציבור כאלה. איי, איי, איי. ספרי לי על זה, אתה מה לי אתמול בלילה? קטעת בראש? חמישה סיבובים. תגיד לי, נאור, ואיך אנחנו יודעים באמת ששער הפפרצי ירדו ממך? את זה רק הזמן, נגיד, דפי. היי, בלבוע. אפשר לקחת אותך לסיבוב? תסלם עליה. ומה דדי? זו נערה ציבוב. איך, לך, הרמחת את זה ביושר. שלא תפשר את זה הפעם, אה, יא מלך. Start to spray in the night and he's watching us out of the eye. זה ככה, זה עלי נגד פורמן, מקרב מזהיר. שוגרי לנרד נגד הגלר ב-86. ופרינס נזים נגד בטאטה. ג'ק ג'ונסון היה הכי גדול מכולם. זה ככה. לא, לא. אתה לא מבין, זה לא טוב. אתה לא עם היד. לא טוב. אתה לא עם היד אומר את זה, אתה אומר, ג'ק ג'ונסון היה הכי גדול. זה לא טוב. יש בקופה שוקולד מטריות בטעם חרוב. מה זה, זה יתושים עוברים שם? מה זה יתושים? ברחשים, מה שקרה ברחשים? יש שם ברחשים? יש שם ברחשים, יש שם ברחשים. אתה רואה אותם במוניטור? מה, העניינים בג'ומבו? מה העניינים חבר'ה? מה העניינים קוץ'קוץ'? לא, מה העניינים חבר'ה? זה יותר יפה. תרים את העיניים למעלה.
תרים דניים למעלה, קדימה, דלה, אל תשבור את זה עכשיו, אתה טוב. שלוש, שתיים, אחד. אין בעיה. בקפיצות, בקפיצות. ככה, לא? פיג'ופו. עוד איפה נער הציבור? אני צריכה לעשות קקה, מאיפה אני יודע? לא, מה אני אגיד לו? בן סיבור לסיבור? מה? לא אמרת לי, נאור. טוב יצא זה. זה יצא טוב מאוד. פרק האגרוף הוא עוד פרק שזוכה להמון אזכורים בחיפושים ביוטיוב, ויש לו גם קהל מעריצים גדול בסדרה. הוא גם נמנה עם אחד משלושת הפרקים הכפולים היחידים שיש לנו בכל עונות החברים, אבל מבחינתי הסיבה לכתיבתו הייתה פחות הרצון להתאגרף, אלא יותר התירוץ לעבוד עם אדם שתמיד הרצתי בתור ילד. הוא באמת אחד הגדולים בתחומו. השחקן מוני מושון. אתמוני פגשתי במקרה באחד הפארקים של תל אביב, ואחרי שיחה קצרה ומצחיקה, רצתי משם ישר הביתה ולא יצאתי מהחדר עד שלא סיימתי לכתוב את אותו פרק כפול. אגב, אני אף פעם לא מתכנן לכתוב פרק כפול, אלא לפעמים אתה פשוט בוחר נושא או סיפור שלא ניתן לספרו ב-30 דקות, ואז אתה ממשיך לעוד עמודים והופך אותו לסוג של ספשייל בסדרה. המנוע העיקרי שלו היה הרצון שלי לצאת עם מישהי שהתאהבתי במבט ראשון, אך היא לא מסכימה, כי לטענתה היא לא בנויה לצילומי פפרצי לכל הטררם שמסביב. אני נותן לה את מילתי שלא יהיה פפרצי, כשבאותה תקופה ישנו פפרצי אחד ששולט בסלברטאים ביד רמה. מי שלוהק לתפקיד הפפרצי האימתני הוא אלוף ה-MMA דאז עידו פריאנטה, וכל מה שנותר זה ללהק לתפקיד הבחורה מישהי שזה יהיה הכי הגיוני מבחינת הקהל, שאני נלחם עבורה בשביל אותה מטרה. רומי אבולאפיה הייתה הבחירה הכי מתבקשת, והאמת שהיא הייתה פרטנרית פשוט מדהימה. למזלי, בתקופת צילומי כל עונות החברים הייתי גם בכושר גופני מצוין, אבל בתקופת העונה השלישית ממש הקפדתי, והיו תקופות ארוכות שהייתי רץ 20 קילומטר ביום, והכל כדי להיות מוכן ליומיים שהופרדו משאר ימי הצילום, בהם היינו אמורים לצלם את קרב האגרוף. היו גם ימי צילום שהייתי מגיע אליהם בכוונה עם טרנינג, ובסיום לא הייתי חוזר במונית אלא בריצה, רק כדי לא לאבד את הכושר שהייתי בו. כולל זה שהתקנתי באחד החדרים בבית שק אגרוף כדי להתכונן לאותם יומיים שהיו אמורים להיות ממש מפורחים וקשים. כששלחתי למוני מושלם את התסריט, הוא הסכים להשתתף בפרק, אבל גם אמר שחסר לו משהו בדמות של פימה, והוא רוצה שאוסיף עוד סצנה שתאיר על דמותו ועל חייו. אני מיד הלכתי ועשיתי זאת, ולמזלי זאת הפכה גם לסצנה הכי יפה בפרק. הסצנה בה הוא מסביר לי מה הדבר שבאמת הכי חשוב בחיים. חופש! ולד, חופש! בכלל, לשחק מול מוני היה הדבר הכי קל שהיה לי ever. אתה לא צריך לשחק מולו, אתה פשוט מגיב, כי הוא נותן לך תחושה כל כך חזקה שהדבר קורה, שכל מה שנותר לך זה רק לענות לו, וזה כבר שם. היומיים של קרב האגרוף לעומת זאת היו מאוד מאתגרים. מדובר בשני ימי צילום שאני חייב להיות בהם כל הזמן בתנועה, לקבל מכות מדי פעם, ותמיד להיראות פרש ורענן. לא עייף מדי. מדובר ב-10 שעות כל יום, ובימים האלה הקפלתי רק על ג'לים של ויטמינים ומשקאות אנרגיה. וירדתי במשך היומיים האלה כמעט ב3 קילו. החוכמה בקרב הזה הייתה גם לגרום לאמינות בין המעבר ממישהו שלא היה לו ניסיון בקרבות אגרוף בזירה, ולאט לאט להיכנס לקרב ולנוע בין תנועות של חובבן למישהו שלאט לאט מקבל ביטחון ונכנס לקרב עם תנועות של מתאגרף אמיתי. הגוף שלי היה גמור אחרי זה וחבול כולו, אבל כמו בתוצאה הסופית של הפרק, זה בהחלט היה שווה את זה. אפשר לקחת אותך לסיבוב? תסלם עליה. ומה דדי? בוא נערה ציבוב. אגב, הפרק הזה היה גם שובר את צי הרייטינג של ערוץ 10 של אז, לולא דחפו בו 4 ברייקים של פרסומות, שבדרך כלל בחצי שעה של פרק יש ברייק אחד של פרסומות, ובפרק כפול מקסימום 2, אבל מבחינתי זה שטויות. ולשמחתי וללא ספק, אחד הנצפים שלנו אי פעם.
אז מקווה שנהניתם מאוד סיפור קטן באגף מאחורי הקלעים שלנו. אוהב אתכם, ובאמת שהכי כיף לעבוד קשה בשביל לקבל תגובות כמו שאתם שולחים. ותזכרו, הכי חשוב, חופש, בלאט, חופש!